שלום יוטיוב, כאן נראה לי בירדן בסרטון חדש, ועכשיו אנחנו נראה לכם את אתגר הסקלטונים. תסתכלו, אנחנו עכשיו נראה לכם בקליפ הזה, אני חושבת שזה נתקע לי. גם נעשה את אתגר הסקלטונים, אפרופו. תסתכלו, זה, מה זה רוצה? זה יהיה דבר ענק. אני ירדן אלפון. כן, ואני אני עלי. אויב ואני יותר טוב ממך. אבל אני בספטמבר. כן, אני יותר טוב ממך בעיקרון. נו, כי אתה בספארקים. אתה בטח חרשת. לא חרש. חרשתי בו משבוע. כאילו 3 פעמים משבוע גם. תסתכלו. לא, ממש לא. כן. ולפי הזה, בכל האליקסר קולקטור, הטומסטון. אתגר מדהים. זה היה אתגר ענק. כמעט תקפנו את מאפין. כמעט, ממש הפרש של 10 סקלטונים, מה זה? הנה, עוד מעט יתחיל. אמרתי ליאלי, שאני אוהב לקרוא לוולטר, לשים את הקולקטורים בצד הזה, זה בצד הזה. בסוף זה נהיה מגניב. יואו, בסוף זה ישתלם. מה זה ישתלם? אמרתי לך שזה יהיה טוב. פתאום הוא התחיל לשים לי 10, 20 כאלה, 30, 40, 50, 60. עוד מעט. יואו, זה יהיה. עכשיו הוא ישים לי זה, אני אשים לו זה, נשים לו ארצ'ר כאן. אל תגלה להם, אתה לא ספור. תסתכלו כמה. א' כל כמה אני שמתי, אני ממש טוב בזה. תסתכלו גם כמה אני שמתי. עוד מעט תסתכלו כמה הוא שם. וואי, אני עוד שנייה. וכאן הוא אמר, נכון שארצ'ר הסירו לו 261, הוא אמר ארצ'רים ארורות. וקבלו כמה סקלטונים, זה דבר מטורף. ראיתם וכמה זה נגמר? אני לא בטוח, אולי עברנו את מאפין. כן. יש סיכוי, קטן. קטן כמו הסקלטון. קטן כמו עגבניית שלי. טוב, יאללה, ועכשיו אנחנו ננסה לעשות לכם אתגר, יוצא פעם בכמה זמן, זה לא תמיד עובד. כן. יוצא להיכנס למשחק רק. אוקיי, אז הנה ירדן נכנס למשחק. נכנסתי. אבל אני לא הזמנתי. אז למה זה מראה לי? יאלי איתנו. אבל אני לא. אידיוט. טוב, יאללה, הזמן. בדן. לא זה. יבדן. תראה לי אחד שהוא. יאללה כבר. חדנה. טוב, היה יפד. איזה מגניב. היי, נכנסתי? אני נכנסתי. כן, היי. וואי, איך זה נראה מוזר אצלך? היי, תסתכל, זה סרטון, אבל אני יכול... זה כאילו סרטון, אבל אני יכול לשים. זה לא סרטון, אחי. וכן, תסתכלו, זה ואני יכול לשים, איזה קול. זה לא סרטון, אחי. אוקיי, זה משגע אותי. מה? טוב, אני יוצא מהסרטון אז עצרתי לך את הספארקי, תאכל. בוא נשים לך כאן. איזה קול זה. זה סרטון. אתם קולטים? זה ואני יכול לשים. יו! ספארקי שירות. תחשבו. אבל תסתכל איזה מגניב. ארצ'ר רויר. אבל ראית איזה מגניב זה? זה כאילו אני יכולתי לעשות את זה בסרטון. איזה קול זה. יאללה, תעשה עוד אחד כזה. זה הבאג הכי כיפי בעולם. כן. יאללה. כנס לי. לא צריך את הבאג הזה יותר. תסתווה וקבל את הבאג הזה. אני לא עשיתי לך. אל תדאג. לא! איזה מעצים. אז אני מתחיל להוריד. אני כאן, בקבוע שלי, אתה יודע מה זה? כן, אני יודע מה זה. שיט, אני לא יכול את הקבוע.
מה שקורה עכשיו בגלגלצ. וואי, תפק! The fucking chicken. כן, אני עומד להוריד לך את הטאוור. ביי. ביי ביי. ביי ביי. תעשה עוד אחד, אבל הסרטון היה הכי מגניב. כן. אבל הדבר מצחיק שאנחנו בסרטון, אבל זה בעצם סרטון נכון. וידעתם אתה יודע שאפשר לעשות שזה. פישה? באמת? כן. תעשה. אני פה הכי אפשר. אי אפשר אחי. זה עד הארנה שלך, אם אתה ארנה של... מה אני רוצה? מה טוב, ורקפנו את מה? ברור. מכינים אותה תוצאה בסרטון. עונה לנו, רקפנו אותך? לא רקפנו. כרגע נפלתי מהמיטה. אתה אל תתקיף לי, זה אני מוריד. למה? לך לעזאזל. כמו שאתם רואים, ראיתם כמה סקלטון. כמה קצת. סקלטון. שלא עשית כלום לפי התוכנית, אידיוט. נכון, אתה אידיוט. תהרוג אותם. ותיתן לספארקי שלי לעשות את העבודה. באטתי לי ברגל. אתה תראה. או גריידר. שלא תעז. אל תדאג גם. למה? למה הייתי צריך לשמור את זה נשק נגד תודה. אלו. איך לעזאזל. אני לא יודע מה קרה לטאבלט שלי. האמת זה טאבלט, זה לא טלפון. זה טלפון. סתם זה טלפון. בוא נפגע. ונכעס. האמת איך המסך כל כך גדול. זה אייפד. יאף. לא! למה? מה אתה שם לי ספארקי? לך לעזאזל. אתה. אתה. לך לעזאזל. אתה. לך לעזאזל. אתה. עולה. יאללה, תוריד לי כבר את הבניין. אוקיי, זה דבר שמקצוען צריך לעשות. אני שולף את הכפפות. הוא לא אני צריך באמת. לשלוף את האור. נו כבר. א' כל העצמיות. למה למון. בום. וספארקי לקינוח. האמת זה יותר מדי, זה כבר יהרוס. נו די, למה אתה שם? למה? אוקיי. תשים לי ספארקוס. הוא לא יעשה משהו במצב הזה. אלא אם כן יש לי איזה נשק שודית שאני לא מראה לך. נו די, למה שמת את זה, אידיוט? זה המוח. תפסיק, למה? זה המוח שלי הכריח אותי. תפסיק, למה? למה? כן, רגע. הנה, זהו. אבל איך אחר כך אז אני אעצור לך את הכל? הנה עכשיו. עכשיו, לא, טוב. מה, אני עצרתי לך את הארצ'ר. תחכה, בצד הזה תשים את האלה. את האליקסר. טעות שלי בצד השני. כן, יופי. מוני. דבל. סקלטונים, מה אני עושה איתם? תסתכל לזה. למה? מה למה? הייתי חיה. זה גם אני הייתי חייב לשים אותם. גם אני הייתי חייב לשים את זה. טוב, עזוב, די. רגע. יאללה. חייבים להצליח את זה מול עיני הצופים. רק איזה חודן, וזה. כן. סיפרת לי? נשים את זה ככה. אתם רואים? אנחנו בינתיים מתקדמים יפה. מאוד יפה. ותמיד לשים רג' על האליקסר קולקטור. על האליקסר קולקטור חייב. אפשר גם לשרסק אותנו. אתם קולטים כבר כמה
בא לי. לא נורא. הנה אתם רואים, ועוד ספארקי מעורב בעניין. מה, ספארקי גם כאן? כן. כמה אני שם, אלוהים יודע רק. אתם קולטים? עברנו את מאפינס. זה אין סיכוי. זה בטוח עברנו את מאפיס. לא, כך הוא לא. מאפינס זה טעים. אל תגידו לי מפין שאמרתי. עשיתי עוד אחד. עוד אחד. הנה, זהו, שיא עולמי. שיא עולמי חדש. צילמתי. יופי. אוקיי, אז זה סוף הסרטון שלנו, חברים. ביי ביי. יאללה ביי.